להקת המחול הבאה נוסדה על ידי כוריאוגרף מפורסם, מיכאל מליקוב, זיכרונו לברכה. היום מובילה את הלהקה גברת פנינה איסקוב. זוהי הופעתה הראשונה של הלהקה מאז פרידתנו ממיכאל מליקוב, זיכרונו לברכה, ולכן ההופעה מוקדשת לזכרו. את הלהקה מלווים נגנים מפורסמים בקרב הקהילה. איגור מיכאלוב! אבשלום יונאיב! קבלו אותם! להקת קרן אור!
Любите.